כבר כילד באמת מאוד עניינו אותי שאלות או חידות מתמטיות. מצא חן בעיניי העובדה שבמתמטיקה הכל אובייקטיבי, שאתה איכשהו יכול לשכנע, יכול להיות ויכוח בין שני אנשים, ובסופו של דבר אחד מהם יגיד לשני, אתה יודע מה, שכנעת אותי, אתה באמת צודק ואני טעיתי. רציתי ללמוד קלינאות תקשורת, אבל הבעיה הייתה שעד שהחלטתי, פספסתי את הפסיכומטרי, פספסתי את ההרשמה. אז אבא שלי אמר לי, את יודעת, במקום לבזבז שנה, בואי תלמדי מדעי המחשב. חושבים, זה היה ב-78, אבא שלי היה לו כבר מה להגיד, ראה את זה. הוא אמר, תלמדי מדעי המחשב. מדעי המחשב יהיה חשוב לכל מה שאת תרצי לעשות בחיים. אז התחלתי ללמוד מדעי המחשב ונשארתי. אני הייתי בתחילת שנות ה-50 סטודנט בירושלים במתמטיקה, ונתקלתי במאמר של טורינג שנקרא Computable Numbers, אשר בו הופיע המודל שלו של מכונות החישוב האלה הנקראות היום מכונות טורינג. מתמטיקה תמיד אהבתי, והאמת היא שאחרי תואר ראשון במתמטיקה ומדעי המחשב, מישהו המליץ לי ללכת לדבר עם אמיר פנואלי, זיכרונו לברכה, אחד משלושת חתני פרס טורינג הישראלים, שאני מעריץ ומוקיר, ואיך אומרים הצעירים, הוא הדליק אותי. הנושא שלי זה פיתוח מערכות אינטליגנטיות שעושות אינטראקציה טובה עם אנשים. וזה מציג הרבה אתגרים בגלל שאנשים הם מאוד בלתי צפויים. עשיתי דוקטורט שמקשר בין אלגברה לחישוביות, אשר בו הוכחתי באותו דוקטורט שבעיות מסוימות באלגברה אינן ניתנות לפתרון חישובי במובן של טורינג, דהיינו על ידי מכונת טורינג. אני עוסק הן במתמטיקה והן במדעי המחשב, כשבמתמטיקה תחום הוא מה שנקרא קומבינטוריקה, במדעי המחשב עסקתי הן בשאלות של סיבוכיות, והן בשאלות של פיתוח וניתוח אלגוריתמים. והמשכתי בירושלים את המחקריי מצד אחד באלגברה ובלוגיקה, אבל בעצם התרכזתי במה שנהיה לימים התיאוריה של מדעי המחשב. אני מאוד אוהב להתעסק עם מחשבה על שיטות ושפות ומתודות וכלי חשיבה, שבעזרתם אפשר לתאר התנהגות מורכבת. אנחנו משתמשים בזה בשיטות ובכלים האלה גם כדי להבין מערכות מעשה ידי הטבע, שזה בעצם לבנות מודלים. כאשר הרעיון זה גם להשיג הישגים של הבנה חדשה של ביולוגיה, והמטרה לטווח ארוך היא למדל אורגניזם רב תאי שלם, חיה, שאני לא יודע אם אני אצליח לעשות את זה או מישהו יצליח בטווח ארוך. עבודתו של טורינג היא דוגמה מבריקה כיצד רעיון טהור, רעיון שהוא ודאי החל אותו בכתיבה בעת על נייר, משנה את העולם. רעיון שלאחר מעשה נראה אפילו פשוט, אבל שכמובן יש צורך בגאון כדי להגות אותו. הוא ראה רחוק וקדימה הרבה לפני אחרים. החזון והרעיון הזה שאפשר לבנות מערכת ממוחשבת שמשחקת שח, כן? היום זה טריוויאלי מבחינתנו. אז השאלה של מהי התרומה של טורינג למדעי המחשב, זה כמעט כמו לשאול מישהו דתי אולי מה התרומה של אלוהים לעולם. אלוהים ברא את העולם, נכון? וטורינג מרבה בחינות באמת ברא את מדעי המחשב. הוא הגדיר מה זה אלגוריתם והראה שבעיה ספציפית, שהוא קרא לה בעיית העצירה, היא בעיה שאין לה אלגוריתם, שלא יכול להיות לה אלגוריתם. אז זה דבר מהפכני, זה דבר שאי אפשר להגזים בחשיבות שלו. הבן אדם הצליח, יחד עם עוד אנשים או במקביל לעוד אנשים, להבין לעומק את המושג של מה אפשר ומה אי אפשר לחשב, עוד לפני שהיו מחשבים אמיתיים, והמושג היסודי הזה אין שמץ של עדות שצריך לשנות אותו היום. אני חושבת שטיורינג הוא גם אבי אבות הקומפלקסיטי של מדעי המחשב, של הסיבוכיות.
והרבה פעמים אנחנו באים לאיזושהי בעיה, ואנחנו אומרים, אוקיי, מה הסיבוכיות שלה? וזה מתייחס לתיאורי משין, כל התורה של הקומפלקסיטי של מדעי המחשב התבסס על העבודה של טיורינג, ואנחנו רוצים לראות האם הבעיה שלי היא קשה, כמה היא קשה. המחשבה שלו על בינה מלאכותית, שהדבר המפורסם ביותר שם זה מבחן טיורינג, אני חושב שגם לזה יש חשיבות רבה מאוד. שוב, זה מין מחשבה כל כך חלוצית וכל כך שונה מאשר חשבו אז. הרעיון הזה של בעצם אינטליגנציה זה משהו ש... לא ברור איך אפשר לתפוס אותו בצורה מכנית אלגוריתמית, אבל אפשר לנסות לחכות אותו. מכונות טורינג שימשו המודל, בעיקר בידי פון נוימן, לבנות את המחשבים המודרניים הראשונים בעלי התוכנית האגורה, Stored Program Machines, ומכאן התגלגלו העניינים למחשבים המהירים, יותר ויותר אשר מצויים בידינו כיום. מה שהוא טען זה שהחשיבה המופשטת היא לא ייחודית לאדם. זאת אומרת, השאלה האם באמת יש משהו בבן אדם מעבר למכונה מאוד מורכבת, היא, אני חושב שקשה לנו אולי לחשוב על זה, כי זה עוסק בנו עצמנו, אבל זו שאלה יותר פילוסופית, אבל אם באמת מכונה יכולה לעשות סימולציה מלאה של כל הדברים האלה, אז אני חושב שבאמת זה מראה שאין הבדל עקרוני. רואה את עצמי מין גמד קטן שעומד על הכתף שלו, ורואה טיפה יותר רחוק מאשר הוא ראה, אבל בעיקר לא בזכותי, אלא בזכות העמידה על הכתפיים של הענק הזה. אני מקווה, וזה מה שאני עושה, אולי לא בשנה הקרובה, ואולי לא בעשר השנים הקרובות, אבל אני חושבת ש... אפשר לבנות מערכות מחשב שישתפו פעולה עם אנשים וביחד בתור צוות השמיים הם הגבול.